טכנולוגיה חדשה שהוכנסה לשימוש בחלק מבתי החולים, מקצרת את תהליך ההפריה החוץ-גופית ומגדילה את הסיכויים לאתר את העובר החזק והמוצלח, ובסופו של דבר גם ללידת תינוק בריא יותר. יואב אבן, כתבנו לענייני בריאות, פגש את התינוק הראשון שנולד אחרי תהליך כזה. או, סיוון, מה שלומכם? בסדר, מה שלומך? וואו, תביא לי אותו. תכיר את אורי. תכירו גם אתם את אורי, בן חודש, אחד התינוקות הראשונים בישראל ולמעשה בעולם כולו, שנולד באמצעות מכשיר חדשני שנקרא אמבריוסקופ, ונחשב ללהיט במחלקות להפריה חוץ גופית בבתי החולים המתקדמים בעולם. מדוע להיט? כדי להבין, נחזור 9 חודשים אחורה. אלה העוברים של יוני וסיוון. היו לנו 9 עוברים, והיינו צריכים לבחור את אותם עוברים שיש להם סיכוי הכי גבוה לתת הריון. איזה בריא. בחרתם? בחרנו את אלה שצבועים כאן בירוק. זה וזה, הם עלו לגמר והוחדרו לרחם של סיוון בעצם? הוחדרו לרחם של סיוון, ואחד מהם הוא זה שנקלט. מי? זה. כך נראה אורי אז, והנה הוא היום. איזה ריח. אין כמו ריח כזה. אין. זה הריח הכי טוב שיש בחיים. המכשיר החדש, שמחירו 500,000 שקלים, עוקב באמצעות מצלמת וידאו משוכללת אחר העוברים שנוצרים במעבדה, בממוצע 8-9 עוברים, ומאפשר לרופאים לבחור את המוצלחים ביותר, בעלי הסיכוי הגבוה ביותר להתפתח להיריון מוצלח. למה אותם? כי הם התפתחו הכי טוב, התפתחו הכי מהר, ובעיניים המקצועיות שלנו ידענו לתת להם את הציונים הכי טובים. וזאת התוצאה. במשך 4 שנים ניסו סיוון ויוני להיכנס להיריון ונכשלו, אך מרגע שהאמבריוסקופ נכנס לתמונה, זה לקח 5 חודשים בלבד. זה נהדר. שזה גאוני. אין משהו יותר מתסכל מזה. ממה? מהניסיונות. כל פעם להתאכזב מחדש, זה רוטינה, זה כמו גלגל. עוד חודש ועוד חודש ועוד חודש. כיום, היתרון העיקרי של האמבריוסקופ הוא קיצור משמעותי של תהליך ההפריה החוץ-גופית, אבל הרופאים מאמינים שבעתיד יהיו יתרונות נוספים. כמובן שעתידית, זה לא רק מגדיל את סיכוי ההיריון, זה גם יגדיל את הסיכוי לקבל עובר בריא. לא רק באיכילוב, גם בבתי החולים בלינסון וקפלן כבר רכשו מכשירי אמבריוסקופ. בשורה גדולה עבור זוגות שמתקשים להיכנס להיריון. איזה הודעה יותר טובה אתה יכול לקבל בטלפון מהודיעו לי שאני בהיריון? יפה. בנוסף לנופשים הקייטים.